ערב טוב. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. סובב, שומע לכם, סובב העולם על ציר אהובי, על מעגלי הנשימה לבבי מקיף, לבבך בתפילה כל אשר נברא בעיתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. סובב, סובב העולם על ציר אהובי, על מעגלי הנשימה לבבי מקיף, לבבך בתפילה כל אשר נברא בעיתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד. להיות אחד. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. ערב טוב ומבורך, איזה זכות גדולה להיפגש. אז אנחנו ככה ממש שבוע לפני פסח,
נקדיש את הלימוד. שלום עליכם. שמה. שלום עליכם. נקדיש את הלימוד לכל מי שזקוק להקדשה. בכתב או בעל פה. או בדרך רמז. שלום עליכם. שלום עליכם. שאני מקנח את האף באופן מוקלט. אביב הגיע, אלרגיה באה. פלא גדול. יש גם את הלימוד לרפואה של הרב מרדכי אלישיב בן שושנה. אז אנחנו ככה מתכוננים לפסח, ורציתי לגעת באיזה נקודה שקשורה לפסח. פסח נקרא גם חג החירות. זה עניין רציני מאוד, חירות. ורציתי לגעת ברצון הזה לצאת מעבדות לחירות, שזה באמת משימת חיים, ללא ספק, לצאת מעבדות לחירות. ואנחנו רוצים, לצאת לחירות. יש רצון עמוק בתוכנו, וגם רצון רדוד בתוכנו. לצאת לחירות, ממש, פשוט לצאת לחירות, להשתחרר. אחד מהסימנים של חירות, איך אתה יודע אם אתה בחירות? אחד מהסימנים שאתה בחירות זה שאתה עושה מה שאתה רוצה. פלא גדול. ושמה שאתה לא רוצה, אתה לא עושה. זה נשמע כמו הפקרות, אבל בעצם זה חירות. פשוט יש מקומות שאני כל כך התרחקתי מהרצון שלי, שאני לא זוכר אפילו איך קוראים לו, איך מתקרבים אליו בצורה פשוטה. אנחנו עוברים כמה מדרגות במהלך החיים שלנו. מדרגה אחת היא נקראת עבד. מקומות שאני בתוך העבד, אז אני עדיין לא מצליח להגיע לנקודת הרצון. כשהרצון שלי מגיע מהמקום של העבד, אז זה בעצם עוד לא הרצון שאני מכוון אליו. שלום עליכם. ויש מקום שהוא נקרא בן חורין, פשוט הבן של החירות, נהיה הבן של ה... נותן החירות להוליד אותי. כשאני עושה מה שאני רוצה, זה בעצם לא לבצע את הגחמות שיש לי, או את המקומות בעצם הראשונים שמגיעים, אלא קודם כל יש לי מסע לגלות מה אני רוצה. אני בעצם מגלה מה אני רוצה כשאני מצליח לרפא את נקודת העבד, ואז אני יוצא למסע של לקיים את הרצון הזה. יש מקומות שבהם אני מזהה שאני משועבד. יש מקומות שבהם אני מזהה שאני מצליח להיות משוחרר, שבאמת אני עושה את מה שאני רוצה. לפעמים הרצון הזה הוא רצון שהוא... שאני, הלב שלי מסכים אליו.
ואני מבקש להיות שמה. כתוב על קורבן נדבה, בן אדם שהוא התנדב על קורבן נדבה, והוא אז הוא צריך לתת אותו. התחייב, התנדב על קורבן נדבה, אז הוא צריך לתת אותו. אבל כתוב שמה שהוא מקריב אותו לרצונו. חז"ל אומרים, איך זה יכול להיות שבן אדם עושה משהו שהוא חייב, ומצד שני כתוב שזה משהו שהוא רוצה? מה קורה אם הוא לא רוצה? הוא לא יכול להקריב, כי הוא צריך להקריב לרצונו. מצד שני, מה יהיה איתו? אז יש שם כלל מאוד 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 כאוב שאומר, כופים אותו עד שאומר רוצה אני. טוב, בסדר, אני רוצה. יש לנו בתוך החיים מציאות שהיא עוברת דרך המקום שנקרא כופין אותי, בעצם מתוך המקום בתוכי שהוא משועבד. עד שאני בעצם לא מזהה את הנקודה האמיתית שבה אני משועבד, אני עוד לא יכול לזהות מה אני באמת רוצה. יש לי מסע עמוק לגלות מהי ההתמודדות האמיתית שלי. אחד מהדברים המתעתעים שיש במהלך החיים הוא שאני נלחם שנים בדבר שהוא בכלל לא ההתמודדות שלי. איזה דבר מתסכל זה? שאני חובט את הראש בקיר על דבר שבכלל הוא לא ההתמודדות שלי. הוא לא הפרשת דרכים שלי. יש לנו עניין בתוך המהלך של החיים שלנו לזהות באיזה נקודה היא בעצם הנקודה שזאת היא השאלה שלי. לפעמים זה נורא נורא מורכב, לפעמים זה נורא נורא פשוט. בן אדם עומד על הגג, יש לו מחשבות אובדניות, אומר לא יודע, לקפוץ, לא לקפוץ. פתאום מישהו מגיע על הגג, ככה, בנשיפות, אומר לו, אני רצתי כל כך מהר לתפוס אותך, אומר, לראות אותך, אומר, מה אתה רוצה? אומר, אני רציתי לשאול אותך אם אתה רוצה להניח תפילין. תגיד, מה, אני לא יודע, אני, תקשיב, נשמה, זה לא השאלה של החיים שלי עכשיו, אני נמצא פה על פרשת דרכים, על קצה של גג. כן, אבל אני יודע, הנחת תפילין היום? פלא גדול. לפעמים כשאני דורש מעצמי משהו שהוא בכלל לא הנקודה שאני נמצא בה, אני יכול לחוות את הראש שלי בקיר ולא להבין למה אני לא מצליח להרגיש את זה, אם בכלל זה הנקודה שלי עכשיו, העניין הזה או לא העניין הזה. בדרך כלל כשזה לא הנקודה, אני שואל את השאלה פשוט הלא רלוונטית. כל אחד יש לו את העניין למצוא בדיוק מהי הפרשת דרכים, מה השאלה ששואלים אותו. זה פלא גדול. זה חלק מאוד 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 גדול מהמסע שלי, זה לשאול מה העבודה שלי. כל אחד מאיתנו בפרשת דרכים אחרת לחלוטין. מה אני רוצה? ובעצם יש לנו מסע עמוק לגלות את החירות שלנו מתוך מקום שהוא מסכים להיות מחובר לנקודה בצורה שמחה, בצורה אוהבת. אז אומרים שהמסע הזה של אותו מסכן שבא להקריב קורבן ופתאום התחרט ועובר תהליך שנקרא כופים אותו עד שאומר רוצה אני, כי באמת בעומק שלו רוצה והוא מגיע לזה. אומרים שזה המסע שלנו מול המפגש של החיים. יש לנו מסע, חלק מהמסע הראשון עד שאני מצליח להכיר את המבנה הנפש שלי הוא נקרא כופים אותו. כופים עם כף, לא עם כוף. ואחרי זה מגיע החלק של המסע המעודד שנקרא רוצה אני. החלק שנקרא כופים אותו זה החלק שאני צריך ללמוד מהי נקודת הכפייה שמשעבדת אותי. למה אני משועבד? לאיזה מקומות בעצם אני עדיין נמצא שם במצרים?
מאיזה מקומות אני עדיין לא יצאתי. עד שאני מגלה את זה, אז אני בחוויית כפייה. אני בעצם נמצא בהמון, המון, המון, המון דברים שאני עושה, שאני לא מחובר אליהם. ככל שאני מצליח להכיר יותר ויותר את המקום של ההתמודדות שלי, אני יכול לצאת לחופשי מאוד ועוד דברים. יש לי מקומות שבהם יצאתי לחופשי, שבהם אני בחירות. יש מקומות שאני בכלל, עוד לא שואלים אותי אם להשתחרר מהם, זה בכלל לא שאלה. ויש את המקומות שאני נמצא שם בשיעבוד והגיע הזמן לצאת. ואלה המקומות היחידים שמעניינים אותי בפסח הזה. זה לא רלוונטי לי המקומות שאני משועבד אליהם ואני לא יכול לצאת מהם. כי הם לא באחריות שלי, הם לא בידיים שלי בכלל. המקומות שהשתחררתי מהם, אני מודה לבורא בכל יום, אני אומר, מתיר אסורים, זוקף כפופים. לבריאות. המקומות שאני עוד לא בעל בחירה שמה, אני לא יכול להתעסק איתם עדיין. הם עוד לא מקומות שהבשילו כדי להתקלף. אבל יש מקומות שבהם אני בעל בחירה היום, שבהם אני יכול להשתחרר. מבחינת תפיסה, התפיסה שלי בהם היא מקובעת, ואני מזהה שברגע שאני אצליח לשחרר את התפיסה שלי, אני אהיה אדם אחר, אדם שמח יותר, טוב יותר, מאפשר יותר, הורג פחות. יש לי להשתחרר מכבלים של רגשות אשמה וכבלים של רגשות האשמה. של אדישות, של כאב. ויש לי תפילה לגעת בנקודה של שמחה. שלום עליכם. פלא גדול. המצב הזה שאני עובר משעבוד לגאולה, זה מצב שנקרא מה. דיברנו על זה בכמה שיעורים. מה זה גימטריה גאולה? מה זה בעצם המה שאני עושה? גם כשגיליתי שאני באדם נפלא, אבל לפעמים המה שאני עושה הוא פשוט, הוא בוגד בכל מי שאני. וכשאני מצליח לרגע אחד פתאום לשחרר את המה הזה למה חדש, אז משהו בי מוכן להשתחרר. עצם זה שאני מתנתק לרגע אחד ממה שאני עושה, ואני לא בהזדהות מוחלטת איתו, אני יכול לאפשר לו לעבור שינוי. אני עושה את זה, אבל זה לא אומר שאני כזה. אני במשבצת החברתית הזאת, אבל זה לא אומר שאני כזה. היום אני כזה, ואחר אני יכול להיות אחרת. המה שלי משתנה. הילד הקטן בליל הסדר קם על הכיסא ואומר, מה נשתנה הלילה הזה? פלא גדול. פלא גדול. הוא אומר, המה שלנו משתנה בלילה הזה. זו מתנה מאוד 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 גדולה, לאפשר למה שלי להשתנות, לאיך שמכירים אותי. כשאני מקובע על המה הזה, אז המה שלי לא משתנה. האיך שמכירים אותי הוא פשוט מקובע, הוא שמה. יש כמה חברים טובים גם כן שיזכירו לי אם לרגע אחד טיפה שיניתי את המה שלי, יגידו לי, מה קרה לך, השתנית? נגיד, טוב, טוב, אני לא אשתנה. אתה המצחיק של החבורה, מה פתאום אתה לא מצחיק כבר שבועיים? מה, אתה בדיכאון? לא, אני פשוט לא מצחיק. לא, אתה בדיכאון. טוב, אני אצחיק. אתה החכם שבחבורה, מה קרה לך? אתה כבר לא אמרת משהו שנון כבר רבע שעה. לא יודע, אני עייף, אני קצת לא מרגיש טוב. ויש לנו תפילה בעצם להיות בחירות, לאפשר לעצמנו לעבור שינוי. ככל שאני פחות בהזדהות מוחלטת עם מה שאני עושה, אז אני יכול לאפשר לעצמי גמישות נפלאה בנפש שלי,
לעבור ממצב למצב. ככל שכל הביטחון שלי יושב על המה הזה, על איך שאני בחברה, על איך שאני מתפקד, על איך שהמשפחה שלי תופסת אותי, על איך שהחברים שלי תופסים אותי, ככל שזה נותן לי את הביטחון בחיים, אני יותר משועבד לזה. אני לא עושה מה שאני רוצה, אני עושה מה שאתה רוצה, זה משהו אחר. אני כבר לא יודע בכלל מה אני רוצה. ואז אני חווה את חוויית הקופין אותו, עד שאומר רוצה אני. אני חווה את חוויית הכפייה. חוויית הכפייה היא חוויה נוראית, עד שאני בעצם מזהה אותה. ברגע שאני מזהה אותה, היא כבר לא כופה אותי. היא מבקשת ממני בקשת עומק. מובא בהגדה של פסח כנגד ארבעה בנים, דיברה התורה. זה מרמז על ארבע סוגים של דמויות שיכולים להיות בכל אחד ואחת מאיתנו. שכל אחד מהם יש לו תכונה נפלאה בתור עצמו. וגם תכונה, בתוך התכונה הנפלאה שלו, גם יש לו את המקום בעצם שהוא מבקש לצאת מעבדות לחירות. כל אחד מארבעת הבנים האלה הוא אומר, אני רוצה להשתחרר. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. כל אחד מהם אומר, חלס, אני גם שנה שעברה הייתי החכם. די כבר, אני כבר 5 שנים רשע, תן לי להשתחרר מהבית סוהר הזה. כמה בן אדם יכול להיות הרשע? כל אחד מארבעת הדמויות האלה יש לו איכות אחרת, יש לו יכולת אחרת, אבל מתי זה הופך לשעבוד? זה הופך לשעבוד כשזה קולה אותי, כשאני קלו בתוך התכונה הזאת, כשהיא לא מאפשרת לי בעצם להשתחרר, להיות שם, להיות בנוכחות. חכם יש לו את האיכות של החקירה, מחשבה פעילה. והוא מרמז על כוח המוח שעובד שעות נוספות. חכם בעצם מוצף במחשבות. מה העדות והחוקים והמשפטים? אשר ציווה השם אלוקנו אתכם. כל אחד מהבנים חכם, מה הוא אומר? כל הדיבור שלו זה מדבר את המה שלו, את התדמית שלו. החכם מדבר את המה שלו. הילד עולה על הכיסא ואומר, חכם, רשע, תם, ושאינו יודע לשאול. הגיע הזמן שהמה ישתנה. החכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים המשפטיים אשר ציווה השם אלוקנו אתכם. הוא בעצם אומר, הוא בעצם נכנס להיפרוונטילציה של מחשבות. פלא גדול. כשאני מוצא את עצמי בעצם בגלגלים שלא מצליחים לעצור, אני נמצא בתוך סיטואציה ואני ממשיך, אני ממשיך בעצם להיות שמה, במקום שהוא חוקר את הדבר. כשהחקירה היא עוברת צעד אחד קדימה יותר מדי, היא כבר בעצם עוסקת, אני בעצם עוסק בחקירה שהיא על הדבר, והיא לא מאפשרת לי בעצם לעבור את המצב שעד עכשיו זה היה מעולה לחקור את הדבר מבחוץ, אבל עכשיו הגיע הזמן להיכנס לתוך המים ולשחות שם בפנים. רגע אחד להיות בסיטואציה שהיא לא חוקרת, שהיא שם, שהיא מקבלת. אחד הרגעים המכוננים זה שחתן מכסה פנים של כלה, יש שם איזה הדממה, איזה רגע שהוא אומר לה, תקשיבי, אני בחקירה, אני בעיניים פתוחות הרבה מאוד זמן, אבל איתך אני גם מוכן לעבור גם מסע שהוא עם עיניים פתוחות, וגם מסע שיש בו גם כמדי פעם הרפיית העיניים. החכם
יש לו עיניים פתוחות, כמו שכתוב, חכם עיניו בראשו. עיניים פתוחות, הכרה בלתי נגמרת, לא עוצם את העיניים. פלא גדול. הריפוי של החכם, שאני אומר לו, כשאני פוגש את החכם הזה בתוכי, אני מזהה בעצם שהחכם, השיעבוד שלו, זה לצאת מעבדות, החפירה, לנוכחות, להצליח להיות בנוכחות, להצליח להיות שמה, לא לפחד. לא לפחד. בעצם, כשחיזקתי הרבה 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 זמן, איבר אחד בגוף שלי, אז יש לי בעצם קושי מסוים לחזק את יכולת הנוכחות. אף אתה אמור לו כי הלכות הפסח, אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן, כלומר לא אוכלים אחר אחרי האפיקומן. כמו שלא לא אוכלים, האפיקומן בעצם זה הדבר האחרון שאנחנו אוכלים. זאת אומרת, אומרים לחכם עכשיו, בוא רגע אחד נפסיק לאכול עוד ועוד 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 ידע. בוא רגע אחד ניתן לדברים להתעכל, פלא גדול. בוא רגע נתייחס לחוכמה כמערכת עיכול, שאני מכניס דברים, אני תוכן אותם, אני חופר אותם, אבל עכשיו אני נותן להם להתעכל בתוכי. יש לי את הבקשה העמוקה להצליח להיות שמה, להצליח להיות בנוכחות. הריפוי של החכם זה תהיה נוכח. זה לא דבר רע להיות חכם, זה דבר נפלא להיות חכם. אבל החכם בעצם זה הרגע בתוכי, הרגע בתוכי שאני מצליח להשתמש בכלי שנקרא חוכמה, הוא הרגע שהחוכמה היא לטובתי. והרגע הזה שאני צריך עכשיו לעצור ולעבור למצב של הוויה, זה הרגע שאני יכול לזהות האם החכם הזה הוא כופה אותי, או שאני יכול באמת להשתחרר ממנו. שאני יכול לצאת ממנו לגאולה. לפעמים אני מגלה שהחכם זה השיעבוד שלי. אני כל כך חכם כי אני מפחד להיות בנוכחות. רשע, מה הוא אומר? פלא גדול. גם הרשע מדבר מה? הרשע הוא חד, יש לו שיניים חדות. יש לו בעצם בהירות נורא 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 גדולה, והכוח של הרשע הוא ביקורת, ביקורתיות. ביקורתיות זה לא דבר רע, זה רק דבר מבאס מאוד. יש ביקורת בונה, ככה שמעתי פעם, שיש ביקורת בונה. עוד לא ראיתי אותה, אבל... כלי הביקורת שלנו הם כלים חשובים ונפלאים. אבל לפעמים אני בעצם מגלה שיש המון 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 כעס מאחורי הביקורת הזאת. המון רוע. והרוע הזה, הרוע הזה הוא לא בגלל שאני בן אדם רע, אלא בגלל שנפסקתי להאמין בטוב. הרשע, כל מה שהוא אומר, תמיד זה נכון. הבן אדם הביקורתי, מה שמעצבן בו, זה שחוץ מזה שהוא ביקורתי, הוא גם צודק. זה דבר נורא. דבר נורא. אם בא אליך בן אדם ביקורתי ואומר לך ביקורת, יש סיכוי טוב שהוא נוגע באיזה נקודה. פשוט הוא זכה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את היכולת לראות את החסרונות שלך. פלא גדול. אבל יש לו תמיד נקודת אמת.
יש פה משהו עמוק מאוד במילה שהרשע, רשע זה אומר, אם נקשיב לו טוב, יש פירוש עמוק ששמעתי, שהרשע, כשהוא מסתכל על החבורה שיושבת בליל הסדר, הוא שואל אותם מה העבודה הזאת לכם. הוא בעצם שואל אותם מה העבודה הזאת עשתה לכם. תראו, אתם כולכם דתיים, כולכם עובדים את הקדוש ברוך הוא, אבל אתם לא מוארים בכלל. מה נסגר איתכם? מה העבודה הזאת לכם? הרשע יש לו את התסכול התמידי, שכשאני בעצם מעיז להיות בתסכול הזה, אני מבין שיש לו נקודה של אמת. אז למה הוא נקרא רשע? כי הוא יותר מדי חד. כי הוא מעביר את הכעס שלו לכלי הביקורת. הרשע הוא כנגד דבר הכבד. הכבד כועס. יש ביקורת שבעצם מגיעה מכלי העיכול, שאני בעצם רוצה להקל אותם בצורה שהיא תתיישב לי טוב בתוכי. ויש לי ביקורת שהיא מגיעה מהמון, המון, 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 המון כעס. הריפוי של הרשע זה אמון. הריפוי של הביקורתי זה אמון. גם בתוכי, כשאני ביקורתי יתר על המידה, כשאני מזהה שהביקורת הזאת כבר איבדה את האיכות שלה הטובה, אז אני מגלה שיש לי פה מסע עמוק לעבור של אמון. שוב פעם, ביקורת זה לא דבר, זה לא דבר שלילי, זה חלק מהוויית החיים, זו תכונה. אפשר להגיד על תכונה שאין לה מקום. אבל אני צריך למצוא את המקום שלה. ברגע שהמקום שלה הוא משתלט עליי, הוא כבר לא מאפשר לי בעצם לראות את הטוב. הביקורת היא תגרום לי להאמין, להמשיך להאמין במה שאני יודע שאין טוב בעולם הזה כלל. הריפוי של הרשע אומר, תאמין, תאמין בטוב. תאמין שיש טוב בך, יש טוב באנשים שסביבך. נכון, יש גם רע, אבל תאמין בטוב. תן לו מרכז יותר גדול. כתוב שם באגדה של הרשע, אף אתה הקהה את שיניו. כלומר, תהפוך את השיניים שלו לפחות חדות, כי השיניים שלו נורא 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 חדות. הדיבור שלו ביקורתי או קץ. וחותך. הרשע הזה בתוכי, כשאני מזהה אותו, שהוא נורא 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 חד, נורא חותך את האנשים שסביבי, נורא פוסל מאוד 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 מהר את הבן אדם הזה, בגלל שהיה באמת בצורה לא מדויקת, אני צריך להקהות לעצמי את השיניים. אני אומר לרשע את הפסוק, לי בצאתי ממצרים. איך זה מתחיל הפסוק הזה? ברח לי הפסוק. אתם רואים? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. תודה רבה. אני אומר לרשע, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. לי ולא לו. אילו היה שם לא היה ניגל. איזה דיבור קשוח. אני נכנס לרשע, אומר לו, אתה יודע מה? אתה יודע מה? אם היית שם, אתה לא היית ניגל. תדמיינו שולחן משפחתי, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, פתאום נופלים עליו שם, אתה יודע מה? מה הפנימיות של הדבר הזה? לי ולא לא. זאת אומרת שאני בעצם, כשאני קולט מתוכי את הדיבור הרשע יוצא מתוכי, אני אומר, אני מפסיק להסתכל החוצה כל הזמן עם הביקורת, ואני חוזר אליי, לי ולא לא. זאת אומרת, כל עוד אני מסתכל על העולם, בהסתכלות של כל הזמן החוצה, לתקן את הבחוץ, אני לא יכול להיגאל. אם לא היה שם הכוונה מסתכל חיצוניות, לא היה ניגל. אני מזכיר לרשע שבתוכי, שאני נורא נורא כועס, והכבד שלי לא מטופל. אבל כל עוד אני אמשיך להסתכל על הבחוץ, ולהוציא את כל העוצמות ואת כל האנרגיות הכואבות ואת כל הכאב שיש לי על הבחוץ, אני לא אוכל להיגאל מהצרה שיש לי. אני עדיין מרגיש את הכפייה הזאת שלא מאפשרת לי להגיד, רוצה אני. מה אני באמת רוצה?
הטעם הוא כנגד עבר הלב. כוח התמימות הוא כוח גדול מאוד, הוא כוח חזק. הוא כוח שמביא איתו גם כן את כוח ההרמוניה, טעם הוא מלשון שלם. הצורך בהרמוניה זה צורך אובססיבי מאוד, שעבדכם הנאמן מכיר אותו על בשרו. אבל גם זה דבר שאני יכול למצוא אותו שהוא כופה אותי, שהוא לא מאפשר לי בעצם את הבהירות הזאת של הרצון להיות ברורה, רק כדי לא לפגוע בבן אדם שנמצא לידי. טעם, מה הוא אומר? גם לטעם יש תדמית. גם הטעם יודע בעצם להיות, לעבור ממצב שרגע אחד הוא טעם, אבל גם הוא מוכן גם כן לעבור למצב אחר. מסופר על יעקב אבינו שהוא נקרא איש טעם, ומסופר עליו שהוא גם היה, הייתה לו גם יכולת הרמומית. ויעקבני זה פעמיים, מתרגם וחכמני, התחכם עליי. זאת אומרת, הוא לא ננעל על המקום של מצב מסוים. היה לו יכולת לעבור ממצב למצב. אתה מה אומר? מה זאת? החיסרון של הטעם, כשאני בעצם אובססיבי להרמוניה, בעצם הרצון הכי גדול שכולם יהיו מרוצים. זה הדבר שאני הכי רוצה. אני רק רוצה שיהיה בסדר. אז אני מאבד את הסנטר שלי, את המרכז של עוצמת הלב. ואז התשובה שאני משיב לעצמי, המקום של הריפוי, היא להחזיר ללב את העוצמות שלו. כי בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים. בחוזק יד, עוצמה. אם אתה תהיה מחובר לעוצמה שלך, לחוזק יד, אז הוציאנו ביחד את כולנו. אז תהיה מחובר גם להרמוניה שלך בצורה טובה. אל תפחד. אל תפחד להיות אתה. ושאינו יודע לשאול, שאינו יודע לשאול זה פלא גדול. שאינו יודע לשאול זה החלק בתוכי, שאני אומר, מה אתה רוצה? אני לא יודע. בכלל. אתה לא רוצה כלום? כלום. אפשר להביא לך משהו? לא, תודה. אחד מהפירושים של המילה לשאול זה לבקש. אחד מהכאבים הגדולים שלי זה שאני משועבד לזה, שאני לא יודע לבקש. לא יודע לבקש. זה מאוד נוח להסתובב עם באדם שהוא לא יודע לבקש. הוא ממש יודע להיות בנתינה. הוא יודע להיות שצריכים אותו. אבל מה אתה רוצה? חלק מהמתנה שלנו שאנחנו יכולים לתת לבן אדם שנמצא לידינו, זה לבקש. כשנמצא עם בן אדם ואני לא מאפשר לו להיות חלק מהמערך הזה של נתינה, והמשכה וקבלה, אני מונע ממנו משהו, שלום עליכם. חלק מהמתנה הגדולה שאני יכול לאפשר לבן אדם שלידי, זה לבקש ממנו. פלא גדול. בן אדם שאני סומך עליו, אני יכול לבקש ממנו. אני יכול לקבל אותו. לקבל אותו פנימה לתוך הלב שלי. שאינו יודע לשאול בעצם, מגלה לי על חסימה, שהריפוי שלה זה להאמין בחזרה בקול של עצמי. זה מעניין מאוד, כי שאינו יודע לשאול והרשע, הבן הרשע והבן שאינו יודע לשאול, עונים להם בהגדה את אותה תשובה. בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. פלא גדול. כי זאת אותה תשובה, זה לחזור לנקודה שנקראת לי. תחזור למקום שלך, תאמין בעצמך. תאמין בקול הפנימי שלך. לפעמים אני כל כך לא האמנתי בקול הפנימי שלי כל כך הרבה זמן, שאני כבר לא זוכר בכלל מה אני רוצה. אני כבר לא יודע לשאול, אני לא יודע לבקש. אני לא יודע לבקש את מה שחסר לי, את מה ששייך לי, את מה שאני רוצה. יש לי מחשבות שבעצם אם אני אתחבר לרצון שלי, אני אגואיסט, או שאני אהיה לא בסדר, או שאני אהיה לא מתפקד, או שאני אהיה חלש. זה שאינו יודע לשאול,
הוא מלמד אותי שאני יכול לשאול, אני יכול לבקש. אני מתחבר. זה שאינו יודע לשאול, הוא כנגד עבר הכליות. הכליות, כתוב, הכליות יועצות. כשאני מחובר לכליות שלי, למקום היועץ שבתוכי, אז אני יודע גם מה לבקש. כן, אחי. כן, מה זאת? מה? רק בקול, אני לא שומע. כן. הטעם בעצם, עצם ההגדרה שלו כטעם, זה בעצם מקום הרמוני. מקום שהוא מחפש אחרי שלמות, אחרי שלום. כן. ומה זאת? זה בעצם הבקשה שלו לקבל את העוצמות של זאת. זאת זה השכינה, המלכות, הכוח שנמצא במלכות, העוצמות. יש לנו את זה שאינו יודע לשאול. הכליות גם נקראות מאזניים. שלום עליכם. הכליות גם נקראות מאזניים. נצח ועוד נקראים אוזניים, שהם יודעים בעצם לאזן את האמת. ברגע שאני מחובר לייעוץ הפנימי שנמצא בתוכי, אז אני בנוי, המבנה שלי בנוי כמו אוזניים, שמאזנים בעצם את הטמפרטורה הנפשית שלי. אני בעצם מבין שיש לי המון, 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 המון בקשות פנימיות. ככל שאני יותר מתחבר לחיים שלי, אני מבין שיש לי יותר דברים שאני רוצה. להתחבר למקום שאני רוצה זה להתחבר מחדש לאישיות שלי, מתוך מקום שמותר, מותר לי לרצות, זה לא הופך את זה ל... אלא להפך, ככל שאני יותר ברור עם מה שאני רוצה, בריאות, ככל שיותר ברור לי מה אני רוצה, אז אני יכול יותר לבקש את זה מהחיים, אני יכול לבקש גם כן עזרה מהאנשים שסביבי, אני יכול לבקש את הדבר הנכון שנמצא לידי. אני בעצם נפרד מהמקום הבלום, החתום, שאני בעצם משדר לעולם. הריפוי של זה שאני לא יודע לשאול, זה להתחבר לאמון שלי בקול הפנימי שנמצא בתוכי. הריפוי של הטעם זה היכולת שלי להתחבר, היכולת שלי להיות באי נוחות, יכולת שלי להתמודד עם אי נוחות. יש לנו בקשה עמוקה, בקשת עומק נפלאה, בעצם שאת ארבעת הבנים שכנגדם דיברה התורה שנמצאים בתוכי, כנגד ארבעה חלקי שיעבוד, המוח, הלב, הכבד והכליות. שאני אזכה להוציא אותם מעבדות לחירות. יש לי חלק, תקופות בחיים שבהם אני מזהה, שהחלק הזה הוא מאוד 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 מתפקד, שעות נוספות, והוא פשוט התנתק מהמערכת המרכזית של הלב. ויש לי תקופות מסוימות שאני מזהה שהחלקים התחתונים יותר, אזור הכבד והכליות, שהם בחלק התחתון של הגוף, שהם דווקא חלקים שמתעוררים ומבקשים את תשומת הלב שלהם. הכבד כועס כשאני לא מתייחס אליו. הכליות לא יועצות כשאני לא מרחם עליהם. יש לי בקשה פנימית לזהות השנה
באיזה מקום אני משועבד, לאיזה מקום אני פשוט נתקעתי בו, לאיזה תדמית נכנסתי, לאיזה אזור נוחות חברתי אני כלוא בתוכו. יש לי בקשה לזהות את אזור הנוחות החברתי שנקלעתי לתוכו, אזור הנוחות המשפחתי שנקלעתי לתוכו, ולצאת מעבדות לחירות, להיות בן חורין. להיות בן חורין זה בעצם אומר שאני כל שנה ושנה משתנה. מה נשתנה הלילה הזה? פלא גדול. יש לנו בקשה גדולה בעזרת משנה התודעה שנקראים 4 כוסות של יין, שאני שותה בהסבה. כן, פלא גדול. יש להם כוח גדול ממש לשחרר קצת את המה שלנו. יש לנו את הבקשה הגדולה בעזרת כוח ההסבה שאני מסב על צד שמאל, זאת אומרת שאני מגביר את צד החסד הימין שלי על צד שמאל, לעשות שינויים קטנים במהלך החיים שלי, שלא הכל יהיה סימטרי אלא מוסב. יש לנו בקשה אמיתית לעבור את הסדר כל אחד ואחד כעניינו, בלי ציפיות גדולות שמנתקות אותי מהעניין, ובלי ציפיות קטנות שמשאירות אותי בעצם במקום שהייתי בו לפני זה. להיות מחובר לעצמי, להיות מחובר לסביבה שנמצאת, להיות מחובר לרצון בצורה נכונה. אספר לכם סיפור נפלא מאוד שאני מאוד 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 אוהב, ניסיתי להיזכר בו בגלל שאשתי סיפרה לי אותו שנה שעברה, והשנה כשחיפשנו אותו מסתבר שנבח היא השליחה את הספר, העבירה אותו הלאה. אבל ביחד ככה נזכרנו בסיפור. פשוט יש לי בעיה שאני אגרן של ספרים, אז זה טוב שהיא עושה את הדבר הזה, כי אם לא, הבית היה מוצף בכל מיני ספרים לא רלוונטיים. שגם הספר הזה שהיא מצאת הסיפור היה גם כן קצת לא רלוונטי, אבל הסיפור הזה היה מוחבא בתוכו. מעשה נפלא על הרבי החוזה מלובלין. החוזה מלובלין הוא היה פלא גדול. שנה אחת הגיע ליל הסדר והוא החליט ליל הסדר הזה הוא הולך לעשות שינוי, הוא הולך לעשות שינוי בעולם. הוא החליט שהוא בליל הסדר הזה הולך להביא גאולה אחרת לעולם, לשנות את העולם לאיזה תדר אחר, תדר בנוי, תדר שהוא בעצם מקבל פני משיח, תדר שהוא יכול לאפשר תודעה חדשה בעולם. הוא שלח אגרות, 10 אגרות מאוד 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 חשובות וחתומות, סודי ביותר מה שנקרא, לעשרה אדמו"רים שונים, רבים גדולים בכל רחבי אירופה שמה, הונגריה, אירופה, פולין, כל מיני מקומות כאלה מופלאים. ובאגרות האלה הוא כותב להם, תקשיבו, אני כתבתי סדר מדוקדק, שאני ממש מבקש מכם שאם תלכו על הכוונות האלה וכולנו, כל אחד יקיים את הכוונות האלה בדיוק באותה שעה, כל כוונה וכוונה, בדיוק באותו דקה, בדיוק באותו זמן, בעזרת השם נוכל השנה להיגאל, בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. ואמן, אמן כן יהי רצון. וכך הוא שולח להם את האיגרת הזאת, חלק יותר אהבו את זה, חלק פחות אהבו את זה, וכמובן הוא גם שלח את זה ליהודי הקדוש מפשיסחה, שהיה אחד מתלמידיו. והוא תכנן סדר ארוך, עמוק, מפורט על פי כוונות עמוקות ביותר, וכל כוונה וכוונה, בזמן אכילת המרור, בזמן אכילת המצה, יהיה לה בדיוק את הזמן שלה, וברגע שכל 10 הרבנים האלה יכוונו כל אחד בסדר שהוא עושה, בדיוק באותו זמן את אותה כוונה, בוודאי ובוודאי שהעולם הולך להשתנות. נשמע מבטיח. ליל הסדר מגיע, החוזה מלובלין מכין את עצמו, מתחיל להתכוונן על הסדר, מתחיל לעשות את הכוונות, ופתאום רואים אותו נעצר, ומתחיל לרעוד, מתחיל להרגיש לא טוב, נשמט לו הראש לאחורה, והוא כל כולו ברעידות, והוא צועק, פשיסחה! פשיסחה! ככה. חסידים שלו קולטים שהוא מאוד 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 לא מרוצה,
וככה כמה דקות הוא צעק, פשיסחה, פשיסחה. ואז ראו אותו שהוא בחלישות, פחדו שהוא לא יוצא מזה, והוא פשוט סיים את הסדר די מהר והלך לישון אחרי הסדר. הבינו שכנראה הלכה התוכנית. טוב. פחדו האמת לגשת אליו אחרי זה, לשאול אותו מה קרה, מה היה העניין. עברו כמה ימים, ואז פנה החוזה מלובלין לאחד מהחסידים שלו, אמר לו, בבקשה, תשלח שליח לפשיסחה, ותשאל את היהודי הקדוש, איך היה לו ליל הסדר, והאם הוא קיים את הכוונות שאני ביקשתי ממנו לקיים. אמר לו, אפשר לדעת מה מדובר? הוא אמר, כן, הוא לא קיים את הכוונות שאמרתי לו לקיים. טוב. שלחו שליחים, רצו אל היהודי הקדוש מפשיסחה, אומרים לו, תגיד, רבנו שלח לשאול מה היה. אמר להם, תקשיבו, יש לי סיפור לספר לרבנו. הסיפור הזה הולך ככה. האמת שהגיע ליל הסדר ואני ממש התכוונתי לקיים את הסדר לפי הכוונות אחת לאחת, ממש. לא החסרתי עניין, דבר. התכוננתי, הכנו את הבית, ארגנו שולחן גדול, מעודר, יפה. ארגנו כיסאות, כל כיסא היה לו תקרית שיהיה אפשר לשבת שם בהסבה, בצורה נינוחה. השולחן היה מאיר עם נרות, עם מפות. אני הייתי בהתרגשות נורא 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 גדולה. כל החסידים ישבו ליד השולחן, ואני ישבתי בראש השולחן, והיה שם מקום לידי. ופתאום הגיעה אמא שלי, ואמרה, או, הנה, יש לי את המקום שלי, ליד הבן שלי שאני כל כך אוהבת, ועכשיו אני אוכל לעשות את ליל הסדר עם הבן שלי שאני כל כך אוהבת, במקום שלי לידו. אמא התיישבה לידי, ופתאום ראיתי את אשתי היקרה, שיינדלה, יש לה מבט של אש מהעיניים. שיינדלה ניגשה לאמא שלי עם פנים קפואות, נעמדה מולה ואמרה לה, עד כאן. גק. החסידים כולם כזה ניסו לבלוע את המרור, אבל הם עוד לא אכלו אותו, זה הכל היה ממש לפני הקידוש, לפני הכל. אמרה, עד כאן. לא, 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 אני לא יותר, לא מוכן לסבול את זה יותר. שלא רואים אותי בבית הזה, לא מוכנה לסבול את זה יותר. אני, היהודי הקדוש מספר, עמדתי שם, מקום מובח, אמא וגם אשתי, שתי נשים מאוד מאוד יקרות, אבל שיינדלה היקרה, התחילה ממש לקחת את העניין לידיים, יצרה את הדברים, ושיינדלה החליטה לצאת מעבדות לחירות באותו הלילה ממש. היא תפסה את אמא של היהודי הקדוש, אמרה לה, תקשיבי, תשחררי את הבן שלך. הבן אדם כבר גדול, הוא אדמו, יש לו חסידים, מה נסגר איתך? תשחררי את הבן אדם, את לא רואה? את לא רואה מה שקורה? כל שנה את יושבת לידו, ואני פה נזרקת באיזה פינה, אני הכנתי שעות את כל הקריות האלה, את לא יושבת פה. היא אמרה לו, אני רק רציתי בצורה תמימה, לשבת ליד הבן שלי, לא תמימה ולא בטיח. מה את משחקת אותה? זה לא היה תמים בכלל. אני כבר מחכה על הדבר הזה, לרגע הזה הרבה מאוד זמן, עכשיו הגיע הזמן שאני אשמיע את הקול שלי, והיא רתחה, שיינדלה היקרה רתחה, מרוב אומס, והיא אמרה, תשבי, אמרה, לא, לא, אני לא אשב. אמרה, תשבי, לא, לא, אני לא אשב, תשבי, לא אשב, אני לא רוצה לשבת, אני רק רציתי להגיד את זה, לקחה שיינדלה את כל הקריות, עברה כיסא כיסא, לקחה את כל הקריות, זרקה אותם לחדר, ונכנסה גם היא לחדר ונעלה את הדלת. פלא גדול. איזה סיפור חסידי מופלא. איזה סיפור. איזה סיפור מופלא. בסיפוריו המופלאים של רבי מרדכי בובר, פלא גדול. היא יושבת שם כמה וכמה שעות, דקות, סליחה, לא שעות, ליל הסדר. החסידים ככה מחכים, היהודי הקדוש לא יודע מה לעשות. האמא מנסה לחייך בנימוס לחסידים. ו... אחד מהחסידים ככה דופק בדלת, אומר, נו, תפתחי את הדלת, בבקשה.
יהודי הקדוש שלח אותו, היה ביניהם קצת קצר באותו לילה וליל הסדר, אבל שיינדלה לא יוצאת. נו, שיינדלה, בבקשה תפתחי את הדלת, לא יוצאת. אומרת, לא, אני לא יוצאת. ככה עברה איזה חצי שעה, אולי שעה, אולי שעתיים מתחילת הלילה, והזמן עובר, והחסידים מובכים, היהודי הקדוש בוכה, פשוט יושב ובוכה. שיינדלה עומדת ובוכה, ופתאום הילד של שיינדלה ושל היהודי הקדוש התחיל לקבל רעידות בכל הגוף שלו, התחיל להרגיש לא טוב. אומרים לה, תקשיבי, הילד בחרדה, הוא מרגיש לא טוב. הוא נבהל מזה שנכנס לחדר, הוא צריך לראות אותך. טוב, אחרי שעתיים, שומעים את המנעול נפתח, שיינדלה יוצאת מהחדר, מחזירה את כל את כל הכריות לכיסאות, נושבת לרווחה, מסתכלת על אמא של יהודי הקדוש ואומרת לה, עבר לי. עבר לי לגמרי. בסדר, את יכולה לשבת. זה כבר לא מפריע לי. לא, תשבי את. לא, לא. זה בסדר, תשבי את. אני ממש בסדר שם. ואז יהודי הקדוש התחיל את הקידוש. קדש רוחץ, קרפס יחץ. התחיל לעשות את הסדר שלו ולצאת מעבדות לחירות לפי הסדר של המשפחה שלו. באותו לילה, באותה שנה. יש לנו את התפילה שלנו לזהות ממה אנחנו רוצים לצאת מעבדות לחירות. זה באמת ממה שאני רוצה לצאת. כל עוד אני לא קולט בדיוק ממה אני בא לצאת מעבדות לחירות, אני מרגיש שקופים אותי. אני מרגיש כמו בן אדם בבית סוהר, בכלא, בכלא של הזמן, בכלא של המשפחה, בכלא של התאוות של עצמי או של התפיסות של עצמי. הרגע הזה שאני מצליח לשנות את ההסתכלות שלי, ואני מצליח לראות פתאום במה הנקודת הבחירה שלי לצאת מהעבדות לחירות היום, אז הסדר משתנה. אני חוזר לעצמי, אני חוזר לאשתי, אני חוזר לילדים שלי, אני חוזר לסביבה שלי ממקום אחר, ממקום רגוע יותר, ממקום נוכח יותר. אני כבר לא מתחייב להיות חכם, אני גם לא מתחייב להיות רשע, אני גם לא מתחייב להיות תמים, ואני גם לא מתחייב שאני לא אשאל שום דבר. מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה של אמא הטבע שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא הטבע. שירו נא אחי, שירו נא ביחד את אבי והגיע חלף הפחד שירו נא ביחד ושירו אחיותיי שירו נא ביחד את אבי והגיע חלף הפחד שירו נא ביחד שלום עליכם זכות מליבי בוקע איזה זכות
זמרח כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע זמרח כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מטבע שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מטבע ושירונה אחיותיי שירונה ביחד את אבי והגיע חלף הפחד שירונה ביחד ושירו אחיותיי שירונה ביחד את אבי והגיע חלף הפחד שירונה ביחד מליבי בוקע זמרח כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע זמרח כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים ושר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע ושירונה אחי שירונה ביחד את אבי והגיע חלף הפחד שירונה ביחד ושירו אחיותיי שירונה ביחד את אבי והגיע חלף הפחד שירונה ביחד שירונה ביחד.